שלום, הפעם אני לא מתכוונת לעשות סרטון בשביל הצופות היקרות או הקורות היקרות בבלוג שלי. הפעם אני מפנה את הסרטון הזה ליחצנים, לבעלי עסקים ולכל מי שמתכוון או כבר פנה אליי. אז קודם כל שלום, קוראים לי זוהר אברהמי, אני במקצועי סטייליסטית. יש לי בלוג אופנה בעיקר וטיפוח שנקרא Little Miss Sunshine בתפוז, וזה ערוץ יוטיוב שלי, ואני עושה את הסרטון הזה כדי למנוע אי נעימויות בעתיד, ובעיקר כדי למנוע שהאינבוקס שלי יהיה מפוצץ בג'אנק מייל. את הסרטון הזה אני עושה אחרי תקרית מאוד מצערת שקרה לי עם קרליין, שבעיניי ובעיני רבות אחרות פשוט לא יודעים לנהל יחסי ציבור ולא יודעים איך לקחת ביקורות. אז קודם כל, לפני שאתם שולחים לי משהו, בין אם זה קומוניקט, בין אם זה מוצר, בין אם זה whatever, הזמנה להשקה, תבדקו, תיכנסו קצת לבלוג שלי, תקראו עליי, תראו את הסרטון, תראו איזה 2 סרטונים שלי. זה לא כזה קשה להבין מי אני ואיך אני מנהלת את העניינים שלי. זה קודם כל, בשביל למנוע ממני ומכם כל מיני התכתבויות לא נעימות, אוקיי? שנית, תחשבו בדיוק מה אתם שולחים לי, אוקיי? אני לא מעוניינת לפרסם מיץ תפוזים, אני גם לא מעוניינת להתנסות בגבינה חדשה. אוקיי? וגם אם זה דברים שכן נוגעים לאופנה או לטיפוח, תפסיקו בבקשה לשלוח לי כל מיני קומוניקטים, אוקיי? זה לא מעניין אותי שהמעצבת הזאת והזאת מוציאה קולקציה חדשה, שהמעצבת הזאת והזאת יש לה תכשיטים חדשים, שיצא מייקאפ חדש לחברה הזאת והזאת. זה לא מעניין אותי. אתם שולחים וכותבים למטה כתבה לעיתונות, נא בבקשה אם אפשר לשלב את הידיעה איפשהו. אז אני לא עיתונאות. ההבדל הוא שאני לא מקבלת מכם שום כסף על פרסום בבלוג שלי. אז אלא אם כן אתם מתכוונים לשלם לי, או לחלופין, לשלוח לי את המוצרים כדי שאני במינימום יוכל להתנסות ולחוות דעה, אל תשלחו לי את הקומוניקטים. זה לא מעניין אותי. או שאני רואה את הדברים בעיניים שלי, מנסה, מודדת, whatever, אוקיי? ואז אני יכולה לחוות איזושהי דעה, שכמובן היא תהיה דעתי האישית, והיא תהיה כנה. אם אני אוהבת את זה, אז אני אוהבת את זה, ואם אני לא, אז אני לא. או שפשוט אל תשלחו לי את זה. אני לא יכולה לשלב ידיעה על מוצר שאני לא ראיתי בעיניים שלי. זה מגוחך, ואני גם מאוד לא מעריכה בלוגריות שעושות את זה, ואם אתם חושבים שזה איזשהו פרסום בשבילכם, אז אתם טועים, כי כולנו קוראים עיתון, וזה לא שונה מהפרסומים שאנחנו רואים בעיתונים, ולהפציץ בקומוניקטים, בבלוגים, זה לא משהו שגורם לכם לראות טוב בשום צורה שהיא. זה עד כה. עכשיו, אם כבר אתם מחליטים לשלוח לי מוצרים, אז באמת תיקחו בחשבון שכשאני מתכוונת לזה שאני אומר את דעתי, אני אומר את דעתי. בניגוד אולי, לא יודעת, אני לא רוצה שאחר כך יבואו להם טענות, בניגוד אולי מה שאתם חושבים, או בניגוד לאולי בלוגריות אחרות, זה שאתם שולחים לי מוצרים, זה לא מעניין אותי, אוקיי? המוצרים האלה הם לא המשכורת שלי. אם הייתי באמת מתעניינת במוצר, הייתי קונה אותו בעצמי, כמו שאתם יכולים לראות בסרטונים אחרים, בפוסטים שאני כותבת. אני קונה דברים בעצמי. אני שופוהוליקית, כאילו אני באמת לא צריכה שאתם ברמת העיקרון תשלחו לי מוצרים כדי לחוות עליהם דעה, כי אם זה מעניין אותי אני אקנה ואני אחווה את דעתי. אם אתם כבר מחליטים לעשות ג'סטה ולשלוח לי מוצרים, אז תודה רבה לכם, אני באמת מודה לכם, נחמד מאוד מצדכם, אבל זה לא שוחד, אוקיי? אתם לא תשלחו לי מוצרים ובעקבות זה תקבלו ביקורת שהיא נטו חיובית. זה פשוט לא הולך לקרות. אתם צריכים לקחת בחשבון, במיוחד שמדובר במוצרי קוסמטיקה, אפילו מוצרי אופנה. לאנשים שונים יש טעם שונה, לאנשים שונים יש דעות שונות. אני נותנת את דעתי, אני באמת לא חושבת שאני אי פעם בחיים שלי נתתי ביקורת ואמרתי, המוצר הזה והזה הוא קקה. לא, אני אומרת מה דעתי, אני אומרת זה המוצר, ככה וככה הוא עולה, ככה וככה, זה מה שאני הרגשתי בתקופה שהשתמשתי בו, ככה, זה מה שחשבתי עליו, זה המרקם שלו. ובדרך כלל יהיה
זה יהיה המוצר הוא טוב, אבל, כי אין מה לעשות, בגלל שדברים שונים טובים לבחורות שונות, סביר מאוד להניח שתהיה בחורה שזה לא יהיה טוב לה, ויכול להיות שהבחורה הזאת תהיה אני. אז אני אגיד, המוצר טוב לרמה הזאת והזאת, לאנשים האלו והאלו, יש לי בעיה כזאת, כזאת וכזאת איתו. אתם יכולים לבחור להיות אנשים בוגרים, לקחת את הביקורת הזאת ולשפר את המוצרים שלכם, או של החברות שאתם מייצגים, ואתם יכולים להיות ילדים קטנים, לשחק בקאקי, סליחה, ולהגיד, זה לא מתאים לנו. אבל אם זה לא מתאים לכם, אז אל תשלחו לי את המוצרים מראש. חלק מהעניין הוא גם שבשביל לזכור מוצר, בעיקר בטיפוח ואיפור, גם מוצרי אופנה, אני חייבת לעשות השוואות. אי אפשר למדוד אם משהו טוב או רע, אם לא יודעים איך מוצרים אחרים מתנהגים. זאת הדרך היחידה לדעת. וכן, כשעושים השוואות, אז אני גם מציינת את החברות. אף אחד לא משלם לי, אני לא עובדת בשביל אף אחד חוץ מבשביל עצמי. אני לא מקבלת כסף מאף אחד, אני לא מקבלת מוצרים מאף אחד סתם בחינם. כשאני מקבלת אותם, אני אומרת את זה. אז זה משהו שיהיה בסרטונים, גם כשאני סוקרת מוצר שהוא של חברה מסוימת, אני אשווה אותו לחברה אחרת. זה לא אומר שאני מוטת דעה, זה לא אומר שאני משוחדת. זה בטח שלא אומר שאני מסע פרסום לחברה אחרת, כשהשם של הסרטון וכל הסרטון עוסק במוצר שאתם שולחים לי. זהו, אני חושבת. זה בעיקר, זה עיקרי הדברים. אני חושבת שאתם באמת כדאי שבתור יחצנים תדעו לנהל יחסי ציבור טובים. אני גם חושבת שהרבה פעמים אתם לא חושבים למי אתם שולחים את מה, או את מי אתם מזמינים להשקות של מה, וחבל, כי אני לא חושבת שבחורה שהבלוג שלה בכלל מתעסק לצורך העניין, לא יודעת מה, במוצרי ניקיון, אוקיי, ואתם מזמינים אותה, או שולחים לה, או לא יודעת מה, מוצרי איפור, אני באמת לא חושבת שהיא יכולה לזכור מוצר ברמה שבחורה שמתעסקת באיפור וטיפוח יכולה לזכור, אוקיי? זה פשוט לא, זה לא יכול להיות, זה לא יקרה, ורואים את ההבדל בביקורות. רואים שבחורה שלא מתעסקת באיפור סוקרת מוצרים שהיא קיבלה. אז זה תמיד הכל פרחים, פרפרים, לבבות, מתפוצצים, עפים באוויר, אוקיי? הכל מושלם. תמיד שבחורה שמבינה סוקרת, היא תשווה אותו למוצרים אחרים, היא תגיד מה היא אהבה, היא תגיד גם מה היא לא אהבה. וזאת ביקורת, ככה ביקורת צריכה להיעשות. אם אתם לא מבינים את זה, אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר של בחורה שנקרא טמפטליה. אני חושבת שקוראים לה קריסטין. הבחורה הזאת סוקרת איפור מ-101 חברות, יש לה אתר מטורף, ערוץ יוטיוב מטורף. היא מקבלת את המוצרים לפעמים, רוב הפעמים אני חושבת, בחינם. והיא כותלת מוצרים לפעמים, והיא קיבלה אותם בחינם. כי אין מה לעשות, ככה זה, אתה שולח, כאילו, שלח לך מרחה על פני המים, אף אחד לא מבטיח לך מה תקבל בחזרה. ואין מה לעשות, ככה זה מתנהל, תיכנסו ליוטיוב צ'אנל של מיסצ'יביוס, של ויין גוס, של מי שזה לא יהיה. אני חושבת שבישראל אני כרגע, אני והדר, שהדר עושה יותר הולס ואני עושה סקרות ממוקדות, אנחנו הבוחרות היחידות בישראל שעושות את זה. אז אולי זה נראה לכם קצת חדש וקצת מוזר, תיכנסו אבל לערוצים של מי שאמרתי, של אנקור, של פיקסי וו, זה אנשים שעושים את הדברים האלה שנים בכל העולם. ככה הדברים האלה נעשים. אם זה מתאים לכם, נהדר, תשלחו לי מיילים, תשלחו לי מוצרים, תיעדו אותי, תדברו איתי, אין לי בעיה, תזמינו אותי להשקות. כל עוד אין בהם פליטי ריאליטי אני אבוא. אבל אל תצפו ממני למשהו שאני לא יכולה לתת לכם. אני לא אשקר, והמוצרים האלה הם לא המשכורת שלי, אז קחו את זה בחשבון פשוט. זה כל מה שאני מבקשת. אל תפציצו אותי בקומוניקטים שלא מעניינים אותי, על דברים שלא קשורים אליי, ואל תבקשו ממני לשלב ידיעות על מוצרים שאני לא ניסיתי בעצמי, כי אני לא יכולה לחוות דעה על משהו שלא נגעתי בו, ראיתי אותו, התנסיתי בו, וזהו. אני אומרת את הבלוג הזה, אני אומרת את הסרטון הזה בתור אני, זוהר אברהמי, סטייליסטית. אני בטוחה שיש בלוגריות אחרות שמרגישות בדיוק אותו הדבר, כי אני גם רואה את זה בסטטוסים שלהם בפייסבוק ובכל מיני פלטפורמות אחרות. אתן מוזמנות לשלוח את הסרטון הזה ליחצנים ולכל מי שמעוניין לראות. אני פשוט מעוניינת שלא יהיו לי יותר אי-נעימויות, סליחה.
ואם זה לא מתאים לכם, אל תשלחו לי מוצרים. שוב, אין לי בעיה, באמת. אני קונה מספיק, גם בלי שתשלחו לי דברים בחינם. ראיה לכך היא שאני סקרתי שפתון של קרוליין הרבה לפני שהם החליטו לשלוח לי את הקולקציה. אני חושבת שבעקבתו הם החליטו לשלוח לי את הקולקציה, הם פשוט לא חשבו שאולי אני לא אפרגן על שאר המוצרים כמו שפרגנתי על השפתונים, שזה כבר בעיה שלהם, מה הם לקחו בחשבון ומה הם לא לקחו בחשבון. אז זה עד כאן להיום. אני מצטערת בשביל מי שכן רואה אותי, שומעת אותי, קוראת אותי על הסרטון האוף הזה, אבל אני פשוט החלטתי שזה הדבר הכי נכון לעשות, להפיץ אותו, לתת לבלוגריות אחרות גם להפיץ אותו, כדי שיחצנים ידעו עם מה הם מתעסקים. וכי זאת הדרך הכי פשוטה בשבילי שיחצן פונה אליי, זה פשוט לשלוח לכם את הסרטונים האלה, את הסרטון הזה, ושאתם תדעו עם מה אתם מתעסקים, כי לי אין כוח ואין לי שום רצון לריב עם אף אחד, ואין לי כוח לאי נעימויות. פשוט ככה, זה הכל. אז אנחנו נתראה בסרטונים הבאים שאני מקווה שיהיו יותר משמחים ויותר מעניינים. ביי.